מבחינתי, אנחנו נשאר כאן כל הלילה. אתה יכול להגיד. אתם בונים את הזוגיות שלכם? משהו מסריח פה, יוחאי. אני אומר לך, משהו מסריח. אתה כזה חמוד. לא ראיתי, אבל מקודם. סליחה, הנה זה קורה. אלה, לבקש שוחד? מציע. תודה רבה, סתום, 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 סתום! בורמן, נראה לי שאתה צריך להחליף נעליים. אתה סתם עצבני.